בטברנה ישנה ושלוניקי. זהו, יש את זה. יוצא שיר, ובעוד רבע שעה יוצא שיר של אותו אומן. I'm not your toy. ואף אחד אין את ההסבר למה הוא תפס והוא היה כל כך חזק. אני לא חושב ששיר יכול לשרוד 20 שנה. יכול. כן, יכול. בהגדרות שלנו כמוזיקאים, כיוצרים, שירים שהם גיים צ'יינג'ר. המהדורה המרכזית, מחר בערוץ 12.